שלום לכולם. אנחנו נלמד איך לקשור קרסים לדיים. קודם כל, נראה לכם מה עשיתי. רואים את זה? צינור. פשוט שמתי לו פקק של בקבוק שתייה. דחפתי אותו לבפנים, כדי שאם אני מכניס מפה את הקרסים, הם לא ייפלו לי החוצה. עכשיו נתחיל לעבוד. יש לי פה חוטים, אתם רואים, זה חוט מצוין. החוט נמדד לפי העובי שלו והמשקל. כמה שיותר דק ומחזיק יותר משקל, זה חוט יותר טוב. ואלו הקרסים, אני משתמש בדרך כלל, מי שרוצה לראות, בקרסים בלגים מספר 5. בלגים מספר 5. עכשיו אני פותח פה את החוט, לוקח קרס מהקופסה. תראו, זה קרס, מה אומר, איך הוא נראה? מחזיק ככה את החוט ארוך, מגלגל אותו במצב שהוא יגיע למצב כזה, פותח קצת שיהיה זה. עכשיו תראו, זה עומד ישר, אני פותח קצת שיהיה אורך. שימו לב, אחד, רגע, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, ולוקח פה את הפלייר קטן, מחזיק את החוט ומותח אותו. תראו, מותח אותו, תקלו, שם אותו חזק. עכשיו שימו לב, עשיתי את זה, מוריד את החוט למטה, עם מספריים חותך את החלק הנותר, משאיר פה כמובן חתיכת חוט כדי שלא יצא מהקרס, לוקח את המידה שאני רוצה, מידה כזאת בערך, תסתכלו פחות או יותר, אפילו אם אתם רוצים אפשר קצת יותר, אין שום בעיה, ועושה לולאה. לולאה, וכושר. אחרי שניתן לי לולאה, עושה עוד קשר אחד, לא יותר מדי חזק שלא יסגר הלולאה, ועוד קשר סופר טוב, אחד, שתיים, ועוד קשר, זה שלא ישתחרר החוט. מותח אותו ככה, רק שלא יתנגר החוט. חותך את החוט, גם פה משאיר חתיכה כדי שלא ישתחרר, ושם אותו עם כל הקרסים. תראו, לוקח עכשיו את זה ואת כל הקרסים שהכנתי, אתם רואים? מכניס לפה, שימו לב, זהו, עכשיו זה מוכן, וזהו, יש לנו קרסים מוכנים לדי. אז קדימה לעבודה. תודה.